ערב טוב, מועדים לשמחה לכל צופי ערוץ 20 בארץ ובעולם, יושבים בסוכות או בבתים וצופים בנו. חג שמח לצופים שלנו בפלטפורמות השונות, באתר 0404, באתר ישראל היום, בכיכר השבת, בחדרי חרדים, באתר סרוגים. איזה יופי שאתם איתנו, אנחנו ממש שמחים לחגוג יחד את חג הסוכות, החג היחיד שאנחנו ממש מצווים לעשות כך, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אז אך ורק שמחה יש לנו בכמעט 3 שעות הקרובות, שמחה מתוך קדושה, שמחה מתוך עבודת השם, שמחה של הודיה, כן, כן, הודיה, למרות השנה הלא פשוטה שאנחנו עוברים בחסדי השם, אנחנו זכינו לחיות בדור שבו יש מדינה לעם היהודי בארץ ישראל. אנחנו זוכים לחיות בירושלים, כלילת יופי, סוכת שלום, ציון המצוינת, כמו שאמרנו על ירושלים הבוקר בהושענות. זכינו לחיות בדור שאנחנו רואים בו את שיבת ציון לנגד עינינו, בדור ששפת הקודש העברית היא השפה המדוברת. חברים, למרות הכל, היינו צריכים לכאורה לברך שהחיינו וקיימנו בכל יום ויום. צופים, צופות, חברים יקרים, בסוף התקופה הזאת תעבור, היא לא תישאר כאן לנצח, הקורונה תעבור, גם המחלוקות ילכו והתמעטו, מפני שהרוב האוהב יגבר ויגביר אור. כולנו נתאמץ להגביר את האור, ואפילו מעט מהאור דוחה הרבה מן החושך. זה הזמן שלכם, צופים וצופות יקרים, לשתף את השידור הזה עם חברים, עם משפחה, כולם בסוכות לייב עם ערוץ 20, כדי שנדביק בשמחת בית השואבה שלנו כמה שיותר אנשים.